באנקה אנו מכינים סרטים שיהפכו כל סיפור למעניין, נגיש ומרשים. בין אם אתה צריך להציג את החברה שלך לקהל חשוב, לספר על מוצר חדשני, או להסביר תהליך ארגוני מורכב לעובדים בחברה, אנו נבחר את הכלים שיתאימו בדיוק למרכיבים שלך, תוך כדי הוספת רעיון מקורי ואריזה יפה. והתוצאה, מנת הדגל של כל קמפיין, פרזנטציה, תערוכה או תהליך למידה ארגוני. אל תחכו, תלחצו